היי, שלום וברכה. יש לנו הזדמנות לדבר, לא קבלה, לא חסידות, מצווה פשוטה, בעשרת הדיברות. כתוב, הנכוי ולא יהיה לך. אז הרמב"ם במצווה הראשונה שלו, הוא אומר, לידע שיש שם אלוקה. אבל הוא מביא אחר כך את ההמשך רק בהלכה שישית, את הפרטים. מה הוא אומר? שידעת דבר זה, שידיעה דבר זה הוא מצוות השם. אז כל הפרטים שהוא אמר, מהראשון עד 6, זה פרטים של ההלכה לידת השם. רק שנייה. ספר הלכות, או הסברים בקבלה או בחסידות או בבריאת העולם. מה הרמב"ם מעריך בכל הדברים האלה? אלא מה? אברבנאל אומר, כמו שאנחנו רואים בתניא, אי אפשר לצוות על אמונה. מה זה קשור? אתה צריך דבר ראשון להבין דברים, מה קורה פה. לצוות על אמונה אי אפשר. אז מה? אחרי שמסבירים את כל הדברים שיש אלוקות וכל הדברים שהרמב"ם מביא בפרק בהלכות הראשונות, אז יש את הציווי הזה. זאת אומרת, חלק מההלכה זה הידיעה, ללמוד כמה שאפשר. עכשיו, בדברים האלה יש שני סוגים. יש מעשה בראשית ויש מעשה מרכבה. מה ההבדל ביניהם? מעשה בראשית זה מסתכלים על הבריאה כולה, על הגלגלים, גם אם אנחנו לא מבינים למה כל דבר, מה החשיבות של כל דבר, אין לנו מושג מה כל דבר נעשה ולמה נעשה, אבל מבינים, רואים, עד שהשכל תופס ותופס את כל הרעיון. זה מעשה בראשית. מעשה מרכבה זה דברים שאין לנו בתור אדם גשמי בעולם הזה כדי להבין אותו על בריאו. למה אנחנו נשואים מחומר ומגולם וצורה, מרוח וגוף, מגשמיות ורוחניות ביחד. הדברים, העולמות העליונים והספירות, אין להם גשמיות. אז לא נוכל לתפוס את זה עד הסוף. לכן זה לא לפי כוח האדם. ולכן, על הדברים האלה, את שניהם, מה שהם מביאים מתבוננים גם במעשה בראשית וגם במעשה מרכבה, הם יביאו, זה חלק מהמצווה של לידת השם, והם גם יביאו את אהבה ויראה להשם. נראה את גדולתו, נבין, אבל זה לא רק תוספת והסבר איך שנגיע. זה חלק מהמצווה, לדעת. הפתרון לזה הכי טוב זה פשוט ללמוד חסידות. שמה, כל היום, כל דבר שנושאים, שנוגעים, בעצם מקיימים את המצווה של לידת השם. בכל דרכי רדאו כבר אמרנו,